פורים שמח, פורים משולש, ולבני המוקפים חומה. היום חוגגים את סעודת פורים, משתה ושמחה, וההתלהבות וההתרגשות מרקיעות שחקים. אתם יודעים שיש כאלה שמחמירים לסעוד את סעודת פורים פעמיים, גם בשבת וגם ביום ראשון. ולגבי משלוח מנות, יש כאלה המחמירים לשלוח 3 פעמים לבני המוקפים חומה משלוחי מנות. גם ביום שישי, גם ביום שבת וגם ביום ראשון. כל אחד ומנהגיו, כל אחד והלכותיו. אבל ישנה מצווה אחת שהיא נכונה בכל שנה, ותמיד מקפידים עליה, ומהדרים בה אפילו מעל ומעבר. וזו המצווה של חייב איניש לי וסומה, עד דלא ידע בין אור המן לברוך מרדכי. כולם מצווים להשתכר. על פי דעת רוב ככל הראשונים, המדובר הוא במצווה מקורית, להשתכר ממש. לא כביכול, לא דומה, לא כמעט ולא להירדם, אלא פשוט לשתות על דעת להשתכר. מה המטרה בזה? ממתי יש לנו כזו מצווה מוזרה במרכאות, להשתכר לכבוד יום מיוחד שבו אנחנו זוכים לחגוג את ההצלה שלנו? התשובה היא יום פורים. מה היה מיוחד בפורים יותר מכל הניסים שקראו לעם ישראל? האם באמת עם ישראל לא הכיר ניסים לפני פורים? האם קריעת ים סוף זה לא נס מספק? האם 10 המכות לא מספיקים? האם כל יציאת מצרים, מתן תורה, היו לא דברים איומים ונפלאים שאף אחד מאיתנו לא חלם עליהם ולא חשב לרגע שיכולים לקרות? התשובה היא חד משמעית. מבחינת נס, הנס של פורים הוא לא היה הנס הגדול ביותר. לא נבקעו מעיינות תהום ולא נפתחו ארובות השמיים. אבל היה דבר אחד בפורים שלא היה מעולם, והדבר הוא אותו אסון שניחת על ראשם של עם ישראל, הוא האסון שהציל אותם. אותו אסון שגרם להם לחשוש ולפחד, כי המן הגרעין רוצה להשמיד ולהרוג את כל היהודים. הוא האסון שגרם להם בעצם לחיות ולהרוג את כל השונאים שלהם. כי עם ישראל תמיד סבלו מהעמלקים, תמיד סבלו מבני אגג. אף פעם הם לא יכלו להרים ראש ולחשוב על סיכוי של להרוג אותם ולהשליך אותם לישיבה של מטה. תמיד הם ידעו שהם צריכים לחיות עם הפחד הזה. אבל דווקא בגלל האסון הגדול שהגיע, שבו רצו להרוג אותם, הגיע אחשוורוש והפך את ההחלטה, וברגע אחד אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם. לכן רק בפורים מתחדש המושג של ונהפוך הוא בפסוק במגילת אסתר. אף אדם מאיתנו לא מסוגל באמת לראות את הרע שעומד מולו ולהאמין שאולי ממנו יצא טוב. אנחנו קצת קטנים, קצת חלשים. אומר לך הקדוש ברוך הוא תסמוך עליי. גם מה שנראה בעיניך רע יכול להיות הסיבה לדבר הטוב ביותר שיכול לקרות לך. קשה לך להשלים עם זה? קשה לך להבין את זה? שתי כוסית יין. תשתש כמעה את דעתך ותראה עד כמה אתה יכול להאמין גם בדברים המוזרים הללו. למהלך כל השנה אנחנו לוקחים איתנו את הכוח הזה להאמין שגם הדברים שיכולים להיראות רעים הם הדברים הטובים ביותר שבעזרת השם יתהפכו עלינו ועל כל ישראל לטובה ולברכה. ברוכים תהיו.